בכיתה זין ח' משוב ראשון לציון. יש להם חיזוק מאוד גדול בנושא של ציציות, ציציס, וגם רוצים הרבה ירד שמיים, הרבה תוירה. הם רוצים מאוד מאוד חיזוק גדול, וגם עכשיו התחילו ללמוד שמעשה לושם נעיד את תוק כל יום הלוכה. ובאמת רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא באיזה נשם. יש כאן אפילו תלמיד שרוצה להתחיל את ההלוכה הראשונה. לרב? כל יותר, שנייה אחת, איך אתה רוצה להזכיר שם?